פרשת צו נקראת גם שבת פרה אדומה. יש עניין לקרוא את פרשת פרה לפני פסח, להיטהר לקראת החג. הפרה האדומה שמהאפר והמים שלה מזים את זה לאדם שטמא, הוא נטהר להיות טהור לגמרי. יש עניין לקרוא את זה עכשיו שבת הקרובה. תחשבו, אדם שטמא טומאה חמורה, ולא רק שהוא לא אומר בואו לטהר אותי, אני הולך לישון, וזה בכלל לא מעניין אותי, ואני בא ומזה עליו את המים של הפרה, זה יטהר אותו או לא? אומרת המשנה מסכת פרה, מזים על האדם את מי הפרה, בין אם הוא ער, בין אם הוא ישן, בין מדעתו, בין לא מדעתו. הטהרה עושה את פעולתה. מסר יש לנו, כמה לבבות אטומים היינו רוצים לתאר אותם באיזה משהו רוחני, מסר גדול, להוציא את הלבבות האטומים, אטום, טומאה, זה אותם מילים, מאפלה לאור גדול. מזין, אל תתייאש, מזים על האדם בין מדעתו, בין לא מדעתו, בין ער, בין ישן. הוא לא מגיב. יום אחד זה יפעל פעולתו. תגיד לו איזה סיפור דבר תורה, איזה אפילו פסוק אחד. יום אחד הוא יפתח ליבנו בתורתו, והטהרה של האדם תבקע מאליה בין מדעתו, בין ער, בין ישן. אני ישנה וליבי ער, והטהרה תפעל פעולתה. חזקו ואמצו, שבת שלום.